תקשיבו חברים, קודם כל אני רוצה להגיד המון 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 מזל טוב ליחצן בשפה אחת, יהודה שוטמן! עכשיו אני רוצה לדעת אם יש מצב רוח כאן בפסח. יש כאן מצב רוח! אתם קהל מאמן, אתם קהל מאמן, כפיים לכם אנשים. עכשיו תקשיבו, אם יש פה אחד שלא מכיר את וגה בטעות, אז זה בשבילו. אז זמנת, המאמנת שלנו, אורית רומנוב! על הגיטרה, מי שמחשמל אותנו, עשה! יש לנו סקספוניסט, חתיך מרמות, אני שחר חדד, אבל לפני הכל, יש אחד שנותן את הקצב, שעושה את המוזיקה על הסט שלנו. See you next time.